שלום, המשך לימוד פרק שני עדיין בספר ברית שלום, ואנחנו עסוקים עדיין בעקרונות היסוד של ההלכות של בני נוח. למשל, יש בהלכה היהודית הבחנה בין דברים שהם דברי תורה לבין דברים שהם דברי סופרים, תקנות חכמים. אז דברי תורה בהלכות הנוגעות לבני נוח מחייבות את בני נוח. מה קורה עם התקנות שחכמים תיקנו? התקנות האלה אינן מחייבות את בני נוח. אני רוצה להסביר למשל דוגמה. בדיני עריות, אז ברור, יש יחסים שהם אסורים, גם לבני ישראל, גם לבני נוח. חכמים תיקנו תקנות של צניעות. למשל, כאשר מתפללים צריך שתהיה מחיצה שמפרידה בין גברים לנשים, על מנת שלא יבואו לידי קלות ראש ולידי עבירות חמורות. תקנה זו אינה מחייבת את בני נוח. בני נוח יחליטו בעצמם איך הם ינהלו את חייהם בענייני צניעות. אז יש פה כאן הלכות בפרק שני, פסקה י"ב, הלכות שהוסיפו חכמי ישראל, לבני ישראל, הנקראות דברי סופרים, אינן מחייבות את בני נוח. כי זה בעצם דבר שהוא פנימי לאומה, וכל אומה ואומה יש לה מנהגים משלה, רגישויות משלה. מה שמסביר גם את ההלכה הבאה, ההלכה י"ג, על חכמי בני נוח, שקיבלו אותם בני עמם לפסוק ולדון בדיניהם, כלומר, לא חייבים לשאול כל הזמן את הרבנים. יכול להיות שאצל בני נוח יקומו חכמים שיהיו מקובלים על הציבור, אז מוטל עליהם להיות בקיאים בשבע מצוות אלו, ואף במנהגי עמם, ולהכיר את הלך רוחם. לדוגמה, במערב מאוד מקובל שכשאדם פוגש אדם אחר, הוא מושיט לו את היד. לעומת זה, בהודו מקובל שאדם מצמיד את שתי ידיו בצורה הזאת. אז אם חכם של בני נוח איננו מודע להבדלים התרבותיים, הוא עלול גם לתת הוראות לא נכונות, ולכן הוא צריך להיות בקיא בהם. עוד הלכה נוספת, דיני בני נוח מחייבים את הגברים ואת הנשים כאחד. אין הבדל בזה בחיוב של קיום המצוות בין איש לבין אישה.